אני רק רוצה להגיד שאני מבינה שאתם כבר עברתם, אתם כבר כיתה י"ב, אתם כבר עברתם לא מעט מבחנים, גם המתמטיקה בשנה שעברה כבר עשיתם את המבחן. זה אומר שבעצם אני לא צריכה לעצור על החלק הראשון של הנחיות כלליות יותר מדי זמן, אז אני אקצר שם. וגם אני רואה שאנחנו קבוצה יחסית קטנה, אז מה שאני מציעה, שבסוף, אחרי שאני אסיים את כל מה שהכנתי, אנחנו נשאיר זמן לשאלות, ואם אתם תרצו, אני אוכל פשוט לפתוח מה שנקרא את המצב של הפוקוס, שאתם רואים רק אותי ולא רואים את אחד את השני, ושתוכלו ממש לשאול, ואני אענה לכם על כל השאלות מה שתרצו, אוקיי? מתחילים לעבוד. טוב, היום אנחנו מדברים על בגרות 482 בקיץ של השנה. מה לא יהיה במפגש? במפגש הזה אני לא מגלה לכם שום שאלות שיהיו במבחן, לא רק בגלל שאני רוצה, אני גם לא יודעת אותם, אף אחד לא ראה אותם עדיין, ולא נרמוס לכם מה עשוי להיות במבחן בגרות, כי שוב, הסיבה אותה סיבה, אף אחד לא יודע מה יהיה, תהיה מתמטיקה. לא נפתור שאלות ולא נתרגל. לא נלמד חומר חדש כמובן, אבל נחדד את ההנחיות הכלליות, זה מאוד מאוד חשוב, יש דברים קטנים שצריך לדעת לשים לב. ניתן טיפים כלליים לקראת מבחן בגרות, שכחתי להגיד שאני בודקת מבחני בגרות כבר יותר מבערך 25 שנים, משהו כזה, אז אני יכולה להגיד לכם על מה מורידים וכמה מורידים, ולהגיד לכם מה לא לכתוב, או שמה כן לכתוב, כדי לשמור על הציון שלכם. ניתן טיפים ותזכורת בכל הנושאים שמופיעים במבחן, ואנו מאמינים שהמפגש היום יכול לשדרג את הציון שלכם. אוקיי, אם יש לכם שאלות, אתם תרשמים אותן בצ'אט, או שאנחנו נענה תוך כדי, יש לנו מורה בשם רן סודאי, שהוא עונה על כל השאלות, הוא גם בודק מבחני בגרות, מורה מצטיין, ואז בעצם, או שהוא עונה לכם את זה, או שמה שאמרתי, אנחנו נשאר בסוף המפגש כמה שאתם רוצים, ואני אסביר לכם כל מה שיש לכם לשאול. כרגע אתם שואלים על המיוט, נכון? כדי שנוכל לשמוע את כל ההוראות. תאריך של הבחינה שלכם היא ב-16 למאי, היא סך הכל שעתיים, זה כבר לא המבחן, זה כבר לא המבחן הראשון שהיה לנו. אוקיי? טוב. המפגש מבוסס, רשימת משפטים בגיאומטריה אתם לא כל כך צריכים כבר. הנחיות לבדיקות מבחני הבגרות של משרד החינוך, בגרות במתמטיקה שלי משנת הקודמות, טיפים להצלחה בבחינות הבגרות של ורדה זיגרסון, הטיפים של ארכימדס להצלחה, אתם בטח כבר מכירים את תוצאת ארכימדס, וכמובן על ידי ניסיון שלנו. כשאני אומרת שלנו, אני לוקחת בחשבון את כל המורים הוותיקים ברשת אורט שעבדו על החומר הזה, עבדו יחד איתנו, קודם כל ראש אגף המתמטיקה של רשת אורט, זה רינה זבודניק, אני עבדתי וגם עבד מורה דגול בשם גרגורי לבזין, שיש לו ניסיון רב דווקא בארבע יחידות, והוא גם מעריך בכיר הרבה שנים בבדיקה של מבחני בגרות ארבע יחידות, אז הרבה התייעצתי גם איתו. לגבי הנחיות כלליות, אני לא צריכה להזכיר לכם שצריך לנהל את הזמן כמו שצריך, לא להתמקד בנושא אחד, להצטרף לקבוצת למידה, פעילות גופנית, אכלו בריא. שוב, זה לא מבחן ראשון שלכם, כמו שהיה בשנה שעברה, לא נעצור בזה. לבחון את עצמך זה תמיד טוב. פתרתי, אני בוטח בטוח בעצמי, אני יודע שאני יודע את כל החומר, תעצור, תיקח תרגיל ממקור אחר שאתה לא מכיר, תנסה לפתור, תראה אם אתה באמת מוכן. לא להתקטלק את עצמם, זה מאוד חשוב. לא להחליט, טוב, פה אני הולך על 80, אין כזה דבר אני הולך על 80. אתה הולך על 100, אתה עושה את המקסימום. אם זה לא יוצא, אבל אתה עשית המקסימום שאתה יכול, אז מגיע לך 100. לא ללחץ, לא לפרוש באמצע, לא להגיד, טוב, אני לא יודע, אין כזה דבר. תעשה מאמץ נוסף, לא, אל תפרוש, ואז אתה תעלה בחזרה. וגם להירגע, הכי חשוב להיות רגוע. אתם כבר יודעים שאם מועד א' לא הולך כל כך טוב, יבוא מועד ב'. אוקיי, יום לפני הבגרות, מומלץ להכין את התיק יום קודם. על זה אני רוצה לעצור, למרות שיש לכם הרבה ניסיון. לא לשכוח לשים תעודת זהות, אישורי התאמות, כלי כתיבה, לפחות שני עצים, לא יודעת איך קרה לכם, אבל להרבה ילדים זה כן קורה. לקחו את העת אחת, ודווקא במבחן בגרות באמצע הוא מפסיק לכתוב. אין מה לעשות. אז לוקחים כמה עצים, חוץ משחור ולבן מומלץ לקחת גם אדום וגם למשל ירוק, להדגשה של כל מיני נתונים או לסימון בשרטוט.
לקחת מחשבון, עדיף אפילו שתיים, אבל שאתם יודעים היטב איך להשתמש בו. מחשבון חדש שקניתי אתמול, אבל לא יודע מה, איך עושים חישובים, אף אחד לא עוזר לכם את זה בזמן הבחינה. אתם יודעים שמשגיח הוא רק משגיח, הוא לא מתמטיקאי, הוא לא מורה בכלל, אסור לכם לדבר אותו בכלל. סרגל, שעון, בשתייה ומשהו קל, חובה. להקדיש את היממה האחרונה רק לחזרות, לא ללמוד משהו חדש, זה רק עורק, ובמקום לעזור זה רק עושה את הנזק. לעבור על דף הנוסחאות לפני הבחינה כדי להיזכר בכל הנוסחאות החשובות. להקפיד על שנת לילה, לא לצאת קודם לטייל, או לא לצאת, כאילו, להיות בבקשה ממש ממש לישון במיטה כמו שצריך, לקום בריאים שלמים, ללכת למבחן. לשים שעון מעורר לפחות שעתם לפני הבחינה. הבחינה מתחילה ב-10, לפחות ב-8 אתם קמים. אחרת המוח שלכם עוד לא יתעורר ותהיה בעיה. ביום מבחן הבגרות, להקפיד, לקום בזמן, כמו שאמרנו, לפני הבחינה כדאי לאכול ארוחה קלה ועשירה, גם אלה ששותים רק קפה בבוקר, זה לא הזמן, צריך לאכול כמו שצריך. בבוקר הבחינה כדי לא ללמוד בכלל, ולהגיע לכיתה כ-40 דקות קודם, להתמקם, לקחת למקום טוב וכך הלאה. חשוב מאוד לחשוב הצלחה, כאילו מהבוקר אני הולך להצליח, מה שלא יקרה אני אופטימי. לגבי הלבוש, אנחנו עדיין לא כל כך חם לנו, אבל עדיין צריך לבוא בלבוש בשכבות שלא יהיה לכם לא קר ולא חם, שאפשר יהיה לשחק עם זה. וכמובן להתפנות לפני הבחינה כדי לא לבזבז זמן, הבחינה שלכם סך הכל לשעתיים, לא 4 שעות כמו שהיה פעם. טיפים והנחיות כלליות ממשיכות, יש לכם, לא 5 שאלות, סליחה, יש כאן טעות, אתם פותרים 3 שאלות, נכון, ואתם יודעים את זה, יש כאן טעות, מצטחל, קיבלת את הטופס, צריך לרפרף את כל הטופס לפני שפותרים משהו, לא מיד להתחיל לכתוב, זה לא לעניין, זה לא פתרון, זה פשוט מעשה של עצבים, מעשה של הלחץ, לא, יושבים בשקט, עוברים על כל 5 שאלות, תוך כדי את התמודה שלכם מתחיל לעבוד, ואז אתם מבינים מה השאלה הכי קלה והכי נוחה, ומן אתם מתחילים. חשוב לקרוא בזהירות ובתשומת לב, אין נתונים מיותרים. הרבה פעמים, אם אתה נתקעת במשהו, מתברר שבעצם אתה לא רואה את החלק מהנתונים, בגלל זה לא יכולת להמשיך. כדאי להתחיל את כל שאלה בעמוד החדש. עכשיו שאתם כבר עשיתם הרבה מבחנים, אני רוצה להגיד לכם, חברים, מי שכותב שאלה בתוך שאלה, מפסיד. אם אתם כותבים שאלה אחת, אתם צריכים עוד מקום, חסר לכם מקום, תבקשו עוד מחברת, מותר לכם מחברות כמה שאתם רוצים. זה לא הזמן לחסוך בדף, במקום לכתיבה. אתם צריכים הרבה מקומות, אתם צריכים הרבה, תבקשו, יתנו לכם. מבחינתי תיקחו 3 מחברות מראש, בכל אחת תפתרו שאלה אחת. יהיה בסדר גמור, אף אחד לא יגיד לכם מילה. לכתוב רק בצד אחד של המחברת זה גם מומלץ, כי אחרת זה עובר לצד השני, ואז מסתיר לכם מה שכתוב. להשאיר 2 עמודים לפחות אחרי הפתרון של שאלה, להשלמת הפתרון. מה הכוונה? כתבתי, אוקיי, חשבתי שהכל בסדר, עברתי שאלה אחרת, ואני רוצה לחזור, נפל לסימון ששכחתי שם לכתוב משהו. איפה אני אעשה את זה? איפה יש לי מקום להשלמות? צריך לשמור את זה, עוד פעם, לא חוסכים בדפים, בסדר? זה לא הזמן. עוד משהו, אם כתוב הסבר ונמק ולא הסברת או לא נימקת, אתה לא מקבל נקודות על זה. יותר גרוע, יכולים להגיד לך חשד להעתקה, שאני בטוחה שאתם כבר מכירים מה זה. חשד להעתקה זה דבר נורא, אסור שזה יקרה. אוקיי? צריך לתת הסבר משכנע, הכוונה היא יכול להיות בצורה מילולית, יכול להיות בצורה סקיצה, יכול להיות בצורת חישובים, איך שאתם רוצים, אבל הוא צריך להיות משכנע. מכיוון שאנחנו במתמטיקה, אני ממליצה יותר קצת להימנע ממילולי, כי מילולי זה לא תמיד מצליח, השאר הדברים כן. חשוב שלא לרשום תשובות סופית מבלי לראות את הדרך לפתרון. זה יכול להוביל לפסילה, ואם כתבת, חישבתי במחשבון או ניחשתי, זה לא מתקבל. זה לא מתקבל. יותר גרוע, זה עוד פעם, זה יכול להיות פשוט לחשב כי חשד להעתקה. בשאלות עם הרבה מלל, כדאי לחלק את הטקסט לחלקים קטנים ולהדגיש נתונים במרקרים. זה מאוד עוזר להבנה ולבניית הפתרון. אם לא יודע איך לפתור, תיקח את זה, תסתכל. למשל, הנושא הוא סדרות, נכון? אז תרשום לך את כל הנוסחאות שקשורות לסדרות האלה. ואז אתה תדע במה, כאילו, מה הנוסחה שהכי מתאימה, ותוכל להתקדם.
לא לדלק על שלבים של שלבים בפתיחת סוגריים שימוש בנוסחות הכפל המקוצר. למה זה חשוב? כי אם אתה היה לך ביטוי ואתה ישר כותב הביטוי הסופי, בסדר? אבל לא רואים את כל השלבים והביטוי הזה הוא לא נכון. מה עושים? אוקיי, הוא לא מבין x0. אבל אם אתה פתחת סוגריים בצורה נכונה, ורק אחרי זה בפישוט עשית טעות, אומרים בסדר, זה משהו אחר. זה טעות הרבה יותר קלה, הוא יודע את האלגברה, הוא פשוט התבלבל בקטנה, אז הם מקבלים את הקנס קטן. כדאי לזכור שלפתרון סעיף מסוים ניתן לעזור בסעיפים שקדמו לו. לא שכדאי לזכור, חייבים לזכור את זה ולהשתמש בזה. אם עשית א', ישר תסמן את הנתונים של א' ותשתמש בזה לב'. ד' מבוסס על א', ב', ג'. עוד משהו, אם נתקעים בסעיף מסוים, צריך להמשיך לסעיף הבא ואז לגזור, לא להיתקע בשאלה הרבה זמן. כדאי לסמן כל סעיף שפתרת ב-V, ומה שנתקעת, אתה תסמן VX ואחר כך תעזור לזה. ביקורת עצמית, פתרתי, האם השתמשתי בכל הנתונים? אין נתונים מיותרים. אחרי פתרון השאלה, כדאי לבדוק שענית על כל מה שצריך למצוא. לדוגמה, פתרתי שאלה ושאלו אותי משהו אחד, אני סימנתי ב-X משהו אחר וקיבלתי את זה. אבל לא נקטע שאלה. פתרת, עוד פעם תחזור לשאלה, תקרא את השאלה, ותענה בדיוק על מה ששואלים. מומלץ מאוד לכתוב בתחילת המחברת, נא לבדוק את השאלה, אבל בבקשה לא לכתוב, הבוחן העיקר, אני מקווה שאתה מרגיש טוב היום, לא צריך את הדיבורים האלה, לא. ישר, נא לבדוק את השאלה 1, 2, 3, זה הכל. אם אתה כתבת, זה החוק. כתבת, כך אנחנו נבדוק, למרות שיהיה כתוב משהו אחר אחר כך, כאילו, אם זה מקושקש אחר במחברת. אתה בזכותך לבחור מה בדיוק אתה רוצה שאנחנו נבדוק. בסדר? אז אתה רוצה שנבדוק 1, 2, 3, נבדוק 1, 2, 3. אתה רוצה אחרת, נפתור אחרת. אם אתה לא כתבת, בודקים מה שכתוב ראשון, ובזה יש בעיה. חשוב מאוד למספר את המחברות ולכתוב את מספר המחברת בעמוד הראשון בכתב גדול ובולט. למה? ממש לרוב התלמידים מתאים יותר לעבוד בשתיים, בשלוש מחברות במקום אחת, אוקיי? אבל אם אתה לא ממספר אותם, אז אנחנו הבודקים לא יודעים למה להתייחס קודם. וההנחיה היא כזאת, לבדוק מה שכתוב ראשון, אבל באיזה מחברת? אם אתה מספרת, מחברת מספר 1, מחברת מספר 2, מחברת מספר 3, אף אחד אחר לא יעשה, רק אתה יכול. המשגיחים שנותנים לך מחברת, הם נותנים מחברת, אבל לא כותבים את המספר של המחברת. וזה מאוד קשה בבדיקה, וזה יכול לפגוע בציון. כי מי ש... כאילו כל המחברות, הן הולכות למרבד, שם יש את המכונה סריקה הגדולה. כל מה שעושים, לוקחים את המחברת, מכניסים לסריקה. אבל אף אחד לא שם את זה בסדר הנכון של המחברות. שמים את זה בסדר המחברות שנמצאות בארגז, זה הכל. וגם ככה זה מגיע למסכים של, של המחשבים של הבודקים, ומה שאני רואה ראשון, מבחינתי זה מחברת ראשונה, גם אם זה לא הגיוני. מאוד קשה לנחש מה הייתה מחברת ראשונה, מה שנייה. וזה בהרבה מקרים זה פוגע. מדוע? כי אתה יכול במקום שלוש שאלות לפתור ארבע, בסדר? שאלה רביעית שרשומה כאילו אחרונה היא הכי טובה, אבל אני צריכה לבדוק 1, 2, 3, מה שאני רואה קודם. אסור לבחור את השאלות הטובות. ואם הייתי ממספר את המחברת, והייתי רואה שהשאלה הטובה הזאת מגיעה במחברת שקודמת, הייתי בודקת אותה, הייתי מקבל יותר נקודות. חשוב, השאלות נבדקות לפי סדר הופעתם במחברת. לכן צריך למספר מחברות. אם יש יותר מפתרון אחד של השאלה, צריך למחות את הפתרון שלו לבדיקה, פשוט לכתוב. אל תבדקו, או טיוטה, או לא לבדיקה, משהו לכתוב, אוקיי? טיפים הנחיות כלליות. אם אתה לא רוצה, כמו שאמרתי, תכתוב טיוטה, או למחוק בקו. בקו ולא לקשקש, לא לעשות את הקטם כזה של הדיו, ממש לא. למה? כי לא מעט פעמים אתם אחר כך חוזרים לעצמכם, ואתם רוצים דווקא שכן יבדקו את זה, אוקיי? הייתה שם טעות של 1, 2, הגעתם ורציתם לתקן, אז אין זמן להציג את זה עוד הפעם. אז מה שעושים, פשוט מבטלים את הקווים שמחקו את השאלה, כותבים ליד, סליחה, מחקתי בטעות, נא לבדוק את השאלה, וזה מספיק טוב, ותבדקו את זה. אם מחקת חזק ובעצבים, אין מה לבדוק יותר. אז תצטרך להציג הכל מחדש, ואין לך זמן בדרך כלל.
לגבי זמנים, לא להתקע, 25 דקות עברו, לא יצא לך, תעזוב, אולי אחר כך תחזור. לגבי שאלות, מאחר ושאלות מדורגות, ולא כל הסעיפים תלויים אחד בשני, כדאי לנסות להמשיך לסעיף הבא. למשל, לא מצליחה סעיף ב', וזה לא אומר שאני לא יכולה לעשות סעיף ב', סעיף ד' או אוי, אני יכולה. צריך לנסות. לגבי הכתיבה, הקפידו בבקשה, הכתב קרי. יש חוק שאומר שאם הכתב הזה לא קרי, אפשר להחזיר את העבודה הזאת, אפשר לא לבדוק אותה. אם זה לא קרי, אין מה לעשות. להשתדל לא לכתוב בתורים, על אותו עמוד לא כותבים בשני תורים, לא חוסכים את ה... שיהיו שני עמודים, לא חוסכים את המקום. כמו שחשם, עדיף לדפים עוד פעם לתוספות ותיקונים. להעתיק סרטוטים במחברת. רבותיי, זה חובה. אתם כבר יודעים שבודקים את המחברת שאתם מקבלים לכתיבת הפתרון. הטופס הוא לא הולך למכונה סריקה. אנחנו לא רואים אותו גם אם הוספת שם איזה משהו. למשל, אתה צריך לבחור את ה... לא יודע, שאם יש לך כמה גרפים, אתה צריך לבחור איזה גרף. אתה עיקבת את הגרף מספר אחת, אבל לא כתבת שאתה בחרת בגרף אחד. זהו, אז אתה לא בחרת כלום, כי אנחנו לא רואים את הבחירה שלך. צריך להסביר כמו שצריך. חשוב להסביר את השלבים, עדיף להסביר יותר ולא פחות. לבדקו את הלוחמי שלוש תשובות הראשונות במחברת, אם תפתרו יותר, אז פשוט צריך לבחור מה אתם רוצים שיבדקו. אסור, מה שחשוב מאוד, אסור לתלוש או להסיף דפים. מה הכוונה? אם אני צריכה לראות כבודקת שיש לך 20 דפים במחברת, אם יש פחות או יותר, זה בעצם הפסילה, זה אומר חשד להעתקה. שכאילו מישהו נתן לך דף עם התשובה, או שאתה נתת דף עם התשובה למישהו אחר. ככה זה הדין. רצו לרשום בדף הבחינה הראשון את מספרי התרגילים שפתרת, אמרנו, למספר מחברות, אמרנו, לגבי כתיבה. להשתמש את כחול לשחור, אפשר גם צבעוני, עיפרון, אני לא מעדיפה שזה לא יקרה, בסדר? לא ניתן להשתמש בעת מחיק בגלל שבמכונה הוא פשוט נעלם. ניתן ורצו להשתמש במרקרים, עדיף בהירים, למרקר את מה שצריך. משוואה ריבועית כמובן ניתן לפתור עם מחשבון ולא לפרט x1, 2 שווה וטטטה. כדי לבדוק את החישובים לפחות פעמיים, בזה, במיוחד באינטגרלים, במיוחד בנגזרות, בעצבות, אם אתה חישבת לא נכון פעם אחת ועלייה וירידה פתאום משתבשות שם, רק בגלל החישוב, תמיד כדי אפילו חישובים הכי קטנים לבדוק במחשבון. במחשבון אם צריך, אז לראות אם זה דגרי או רדיאנים, אם צריך. להביא מחשבון חדש, אבל שאתה יודע להשתמש. חדש, הכוונה שהוא עובד טוב, שהוא לא יתקע לך באמצע. אני בטוחה שאתם כבר הכרתם את האנשים שמגיעים למבחן, ובאמצע המבחן, המחשבון שלו פתאום הפסיק לעבוד. כל החישובים לבצע במחשבון אפילו פשוטים ביותר, כי בזמן הבחינה אתה לחוץ, בגלל הלחץ אתה יכול לעשות טעויות. אלגברה. חשוב להקפיד להציג נכון את המשוואות, למשל את המשוואה התבנית של הפונקציה. אם אתה העתקת בצורה כזאת שזה ממש מקל, מוריד את רמת הפונקציה, אתה מקבל איזה אפס. אף אחד לא יברר עשית את זה בכוונה או בטעות. פשוט מקבל אפס. חשוב לעבוד לאט. לשים לב על כל המינוסים, שברים, חזקות וכך הלאה, כל מה שעלול להביא לשגיאות מיותרות. לשים לב מאוד מאוד חשוב לתחום ההגדרה. בכלל, סעיף של תחום הגדרה הוא לא שווה הרבה, הוא בדרך 10%, 15%, אבל ברגע שאתה עשית אותו לא נכון, אתה מאבד המון המון נקודות, אני תכף אפרט לכם בהמשך למה זה קורה. אבל תחום הגדרה פתרתי, יכול להיות שפתרון אחד נפסל. יצא לי תשובה לא הגיונית, לבדוק את השוב. לעצים עדיף לפתור את זה מחדש, לא לבדוק את התרגיל שכבר עשית, לפתור את זה מחדש ורק אחר כך להשוות עם התוצאה. עוברים לשאלון עצמו. אנחנו בסדרות, אוקיי? בעצם הכל נשאר חוץ מסדרה הנדסית אינסופית מתכנסת. בסדר? נשארת סדרה חשבונית, סדרה הנדסית רגילה, לא כזאת, סדרות מעורבות, סדרות כלליות וכלל נסיגה. לגבי סדרות, מומלץ לכתוב בצורה מסודרת מה נתון ומה צריך למצוא בכל סעיף. למה זה חשוב? כמו שכאילו אתה כותב את זה בגיאומטריה, נתון. סדרה חשבונית, ממש לכתוב במילים, סדרה חשבונית, A1, A2, T-T-T, A-N. נתון, A2 שווה ככה, D שווה ככה, כל מה שנתון, ולעשות את זה שורה מתחת לשורה, שכל נתון יהיה בולט. ואחרי זה, כדאי לקחת את הנוסחאות,
בסדר? ופשוט לסמן בנוסחאות מה כבר נתנו לך. ובדרך כלל אתה כבר רואה שאחת מנוסחות היא מתמלאה, ויש לך רק כאילו מקום אחד שלא ידוע. כנראה קיבלת משוואה לפתרון. ניתן לענות על השאלה בעזרת חישוב של כל איברי הסדרה. חישוב פשוט, פשוט ממש לחשב אותם. אם אתה יודע איבר ראשון, אתה יודע את ה-D, פשוט תרשום 20 איברים כמה שצריך. אם אתה תעשה את זה מדויק, אתה תקבל את כל הנקודות. אבל אם תהית בחישוב במקום אחת לפחות, אתה מקבל 0 נקודות. זה דבר מאוד מסוכן. מצד אחד זה מקל מאוד לפעמים, מצד השני זה מסוכן אם אתה עושה שגיאת חישוב. כי פה שגיאת חישוב זה לא רק 10%, זה לוקחים את כל השאלה. אז צריך לחשוב, כי רוצים, תכלס רוצים לבדוק איך אתה יודע לעבוד עם הנוסחות. אם אתה רוצה לעקוף את הקושי בסדר, אבל כמו שצריך. לגבי עלייה או ירידה של סדרה הנדסית, תלויה גם באיבר הראשון וגם במנה של הסדרה. אוקיי, ה-Q. אם Q קטן מ-0, אנחנו מקבלים בעצם שבאיברים הסימנים מתחלפים, פלוס, מינוס, פלוס, מינוס, פלוס, מינוס. במקרה כזה, הסדרה היא לא עולה וגם לא יורדת. בסדרה שבה מספר זוגי של איברים, אנחנו מסמנים מספר איברים בשתי N. ואם זה מספר אי-זוגי, אז בשתי N ועוד אחת, לא מינוס אחת ועוד אחת. ולא להסיק משלושה איברים הראשונים של הסדרה על סוגה. נניח, תוכיח שסדרה חשבונית, זאת המשימה. אתה לא יכול לקחת אחת, שתיים, שלוש, לראות ששם זה כאילו באותם הדילוגים, ואז קיבלנו. לא, כי צריך לעשות את זה בצורה כללית. לעשות AN ועוד אחת מינוס AN. אוקיי? בדיוק כתוב כאן. כדי להוכיח שסדרה היא חשבונית, עליך להראות כי לכל מספר טבעי N, ההפרש AN ועוד אחת מינוס AN הוא מספר קבוע ולא תלוי ב-N. אתה אמור לקבל מספר, ש-N לא מופיע שם. בעצם המספר הזה הוא בעצם ההפרש, הוא עדי. כדי לזכור כי סדרה חשבונית עולה כאשר D גדול מ-0, קבועה ש-D שווה ל-0, והיא יורדת כאשר D קטן מ-0. זה קל? כן, אבל כדאי לזכור. כדי להוכיח שסדרה חשבונית עליך להראות כי לכל מספר טבעי הפרש הוא קבוע, אמרנו, כדאי לזכור שסדרה חשבונית, אמרנו, כאשר בוחרים איברים הנמצאים במכות האי-זוגיים בסדרה חשבונית, מתקבלת סדרה חשבונית חדשה, שהאיבר הראשון שלה הוא איבר ראשון של סדרה נתונה, אבל ההפרש שלו גדול פי שתיים, כי למעשה אנחנו מדרגים. ההפרש הרגיל הוא קפיצה מ-A1 ל-A2. כשאנחנו מדברים על איברים שעומדים במקומות האי-זוגיים, זה A1 ואחרי זה A3. אז למעשה אנחנו מדרגים פעמיים, מ-A1 עד A2 ומ-A2 ל-A3. אז ההפרש הוא פי שתיים. מספר האיברים בסדרה הזאת צריך לחשב. אם יש לנו מספר זוגי של כל האיברים בסדרה, אז הם בעצם יכולים להסתדר בזוגות, ומספר האיברים יוצא לך מחצית של מספר האיברים בסדרה נתונה. אבל אם זה אי-זוגי, אז האחרון הוא יהיה אי-זוגי, הוא לא שייך למקומות הזוגיים. לכן צריך להוריד את האחת ורק אז לחלק בשתיים. כאשר בוחרים איברים במקומות הזוגיים, זה די דומה, אבל מתחילים עכשיו מאיבר השני. למעשה איבר השני הוא מתחיל להיות איבר ראשון בסדרה החדשה. ועדיין ה-D שלה הוא פי שתיים מהפרש הנתון. אוקיי? עוד פעם אותה סיבה, מ-A2 עד A4 עושים פעמיים דילוג. ומה שקורה שהמספר האיברים בסדרה הזאת, אם זה היה מספר זוגי של איברים, זה חצי, ואם זה אי-זוגי, אז זה חצי, זה להוסיף עוד אחת ואז חצי. עוד לסדרות. זה מה שאמרנו, למה זה נשאר פעמיים אני לא יודעת. אנחנו עוברים עכשיו לטריגו במרחב. כתוב כאן כל הנושא, למעשה מה זה כל הנושא? יש לנו מנסרה, אבל מנסרה רק ישרה. מנסרה ישרה משולשת, זאת אומרת שבבסיס שלה משולש, וכל הפאות הזדיות שלה הם מלבינים. ויש לנו גם מנסרה שבבסיס שלה זה מלבן או ריבוע, למעשה זה תיבה, נכון? תיבה או קובייה. וגם נשאר לנו פירמידה, אבל פירמידה גם ישרה, גם שבסיס שלה או מלבן או משולש. אוקיי, בואו נדבר על זה. כדאי לזכור כי במנסרה ישרה
כל פיה הצדדית היא מלבן. זה מאוד מאוד חשוב. בפירמידה ישרה אנחנו יודעים שכל מקצוע הצד, כל מקצועות הצד הם שווים זה לזה. כאילו SA שווה ל-SB שווה ל-SC שווה ל-SD. הזוויות בין כל מקצוע צדדי לבסיס גם שוות זה לזו. גובה הפירמידה מחברת את קודקוד למרכז המעגל החוסם את הבסיס. שוב, אם פירמידה ישרה, אז גובה פירמידה קודקוד הראש הוא כאילו נופל על הבסיס בדיוק במרכז המעגל שחוסם את הבסיס. אם אנחנו מדברים על זה שבסיס נניח הוא מלבן, אז הוא נופל בדיוק בנקודת מפגש אלכסונים, הנעל בריבוע, נכון? כי זה בעצם מרכז של מעגל החוסם את הבסיס במקרה הזה. אם זה משולש, המעגל שחוסם, בעצם המרכז שלו הוא מפגש אנכים אמצעיים לצלעות המשולש. בכתיבת הפתרון כדאי לציין באיזה משולש עובדים, זה מאוד מאוד חשוב. בדרך כלל מה שאנחנו עושים, אנחנו בגוף תלת-מימדי, בוחרים לעבוד עם הפאות או משולשים, שהם בעצם דו-מימד, ויש שם המון משולשים. אז תמיד צריך לכתוב משולש ABC נקודתיים, ותעשה את כל החישובים שנדרש. מי שבודק אותך לא אמור לנחש למה אתה מתייחס. בסדר? ממש לכתוב, לכוון אותו, הנה, תסתכל במשולש ABC, אני עושה ככה וככה והכל יוצא נכון. להעביר מחשבון למעלות, לדגרי, כי אתה עובד במעלות, אתה עושה חישובים ואתה לא עוסק בפונקציות. בבחירה לא נכונה של זווית המבוקשת, גוררת פסילת של כל הסיב. איך אני יכולה לדעת האם זווית הזאת או זה לא זווית הזאת? אם כתוב לי למשל זווית בין מקצוע SA לבסיס A, B, C, D, אני מחפשת עוד משותפת לשם של המקצוע ושם של הבסיס. אז זה נקודת A. זאת אומרת ש-A היא תהיה קודקוד של הזווית המבוקשת. S כבר יש לי, A כבר יש לי, האות השלישית זה בעצם ההיטל של הקודקוד. לאן הקודקוד נופל? לאן שהוא נופל, זה בעצם האות השלישית. בדרך כלל, ברוב המקרים, זה מרכז המעגל החוסם. כי אנחנו מדברים רק על ישרות. נכון? ואז זה יוצא לנו, או שאם זה היה מלבן או ריבוע, אז זה מפגש אלכסונים. אם זה משולש, אנחנו יודעים. עוד משהו, לכתוב באיזה משולש שאתם עובדים כתבנו, וגם באיזה משפט אתם משתמשים. יש נוסחה שלא רשומה בדף נוסחאות, אתם בטח מכירים אותה עוד משנה שעברה, לגבי שטח המשולש, לפעמים היא מאוד שימושית ויותר קולה מכל נוסחה אחרת, אבל היא לא בדף נוסחאות, כדאי להכיר אותה. גם שטח המרובע, גם זאת אלכסונים, וגם ממש ממש טוב ומאוד שימושי. לגבי פעולות שיפט סינוס, צריך לזכור שאתה עושה שיפט סינוס כדי לגלות את הזווית, נכון? אם אתה יודע סינוס. המחשבון לא יודע מה אתה רוצה לגלות, הוא נותן לך הזווית החדה שיש לו אותו סינוס. בעוד שבעצם מקיימת עוד זווית אחרת, קיאה, שזה 180 מינוס אותה אלפא, נכון? שיש לה בדיוק אותו סינוס. אז יש למעשה שתי אופציות. מחשבון לא יודע לבחור, אתה בוחר איזו אופציה אתה צריך. אם אתה יודע, שאתה בטוח שזווית יוצאת קיאה, אתה משתמש 180 מינוס אלפא. אלפא נותנת מחשבון, ואתה משתמש בחישוב. משהו מעניין, שאתה עובד בטריגו במרחב, אבל זה לא אומר שאסור לך להשתמש בכלים גיאומטריים. מותר לך ועוד איך. במיוחד אם אתה צריך למצוא משהו בבסיס, נניח אלכסון של הבסיס, אלכסון של הבסיס זה בעצם אלכסון במלבן בדרך כלל, או בריבוע. תסיר את המלבן הזה בצד, תראה את הסלעות שלו, תעשה משפט פיתגורס. חובה לפרט חישובי הזוויות, כי אם כתבת תרגיל לחישוב הזווית נכון, ותהיית בחישוב, מורידים 5%. ואם לא כתבת את התרגיל ומופיע גודל לא נכון של זווית, תקבל 0 על כל הסיב. זה כמו שדיברנו באלגברה. אם אתה לא הראית חישוב הזווית, ובמקום 120 מעלות, כתוב פתאום 110 מעלות, אז עדיין הילד לא יודע מה הוא עושה. אבל אם אתה כתבת שאתה יודע שצריך להיות 130 מעלות מינוס 10 מעלות, ובמקום 120 כתבת בטעות 110, הוא יודע מה לעשות, הוא רק עשה טעות חישוב. הטעות זה כבר לא טעות הבנה, היא טעות החישוב. אז היא עולה רק 5%.
אנחנו עוברים לחשבון דיפרנציאלי ואינטגרלי, שזה חלק הכי הכי גדול פה והכי הכי רציני פה. יש שם שלוש שאלות, נכון? מה שנשאר לנו, פונקציה מעריכית ולוגריתמית, פונקציה מעריכית ולוגריתמית וגם טריגונומטרית, בקדם אנליזה, נגזרת ויישומים, היא אינטגרל של פונקציות הנ"ל. תשימו לב שאנחנו עובדים הפעם, אין לנו בכלל פונקציות שהמעריך שלהם, הבסיס שלהם, סליחה, שונה מ-E. זה מאוד מאוד נוח. יש לנו או LAN או E, E בחזקה X. אין לנו לא פונקציות חזקה, לא גדילה ו-DH, אין לנו אינטגרל של פונקציות מנה. בקיצור, הרבה דברים ירדו, מה שנשאר הוא די בסיסי כזה ודי טוב. טוב, אז דבר ראשון שכדאי לעשות, אם אתה מקבל פונקציה, לראות אם אפשר לפשט אותה, לעשות אותה, לצמצם שם משהו, בסדר? אבל אסור לפגוע בתחום הגדרתה. מה הכוונה? שאם היה לך x כפול משהו במונה ו-x כפול משהו במכנה. הדבר הראשון שבא לך לעשות זה לצמצם את ה-x. אוקיי, אתה מצמצם אותו, אבל ככה אתה פוגע במקרה ש-x לא יכול להיות שווה ל-0. אז אתה כן מצמצם, אבל מוסיף בתחום הגדרה ש-x לא שווה ל-0, למרות שזה כרגע כבר לא מפריע. מה שכן, ה-x הזה שווה ל-0, אז זה יהיה או אסימפטוטה אנכית, או חור, לפי מה שאנחנו נקבל. על זה אנחנו נדבר בהמשך. טעות במציאת תחום ההגדרה. בעקבות שגיאה זו, הפתרון השתנה בצורה משמעותית, ייכנס לא רק בסעיף התחום הגדרה, אלא גם בסעיפים נוספים בהם טעות הקלה על הפתרון. למשל, עשיתי תחום ההגדרה, ובעקבות זה, אני מקבלת משהו הרבה יותר פשוט. פשוט לא בודקים את השאלה. למשל, אם בשל טעות בתחום הגדרה תקבל פונקציה ללא אסימפטוטה אנכית, אין מה לבדוק. עוד. אם אתה לא התייחסת לנקודת אי הגדרה בתחום הגדרה, אז זה נקרא טעות גסה. זה גם הורס הכל. אין מה לבדוק יותר. אם בתחום הגדרה כתבת שאלון חזק, גדול בלי שווה, במקום שאלון חזק, זה גם בעיה. תחום הגדרה, מה שחשוב, של הפונקציה עובר בתורשה לנגזרת שלה. תחום הגדרה של הנגזרת לא יכול להיות גדול יותר מתחום הגדרה של הפונקציה. לא יכול להיות שהפונקציה מוגדרת רק כמו בלנים. למשל, בלן זה, תחום הגדרה זה x גדול מ-0, הנגזרת 1 חלקי x, אבל 1 חלקי x זה גם כאשר x גדול מ-0, לא לכל המספרים פרט ל-0. למה? כי אם פונקציה לא קיימת, אז גם הנגזרת לא קיימת. מה גזרנו? מה שלא קיים? זה ממש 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 חשוב. עוד פעם, הנגזרת של הפונקציה, התחום שלה, הוא חלק מהתחום של תחום של הפונקציה. אוקיי? ואותו דבר, אם בונים פונקציה אחרת שבנויה על פונקציה f של x, הפונקציה של x קודם כל צריכה להתקיים, ואז מחברים לה משהו. אז יש תחום הגדרה שלה ופלוס תוספות. עוד משהו מאוד מאוד חשוב. ראיתי, אני מראה לכם כאן הדבר די מצחיק הזה, אבל זה ככה לזכור, ממש קל לזכור. מה כאן הפונקציה החזקה יותר ומה הפונקציה החלשה יותר? ה-E בחזקה X, במקרה שלנו, שאין לנו את המעריך אחר, זה בעצם הפונקציה הכי חזקה, זה בריון של השכונה. הפונקציה LAN של X היא פונקציה הכי חלשה. ופונקציה חזקה זה פונקציה שבאמצע. למה זה חשוב? אם אתם רוצים להבין, זה חור או לא חור, אתם מגיעים למצב של משהו שחושב לאפס כפול אינסוף, או אינסוף חלקי אינסוף, או אפס חלקי אפס, מה שנקרא המקרה אי-ודאות, אתם לא יודעים מה לעשות. תסתכלו איפה יושב הבריון, משהו יותר חזק. איפה שהוא יושב, הוא המושך לצד הזה. אם הוא יושב, למשל, באינסוף שכופלים, אז כל המכפילציה היא אינסוף. אם הוא יושב במכנה של אינסוף, אז בגלל שהוא במכנה, הוא בעצם הקטין את כל השבר לאפס. לחפש מי מהם חזק יותר. תמיד יש זוג של הפונקציות, לחפש מי הכי חזק וללכת לפי החוזק שלו. אוקיי, למשל פה, שלושה מקרים שכדאי לזכור. אם יש לך x כפול ln x, כדי לא להיכנס יותר מדי לכל ההסברים, פשוט תזכרו. שאם אתה רואה בתוך הפונקציה x כפול ln x, x בריבוע כפול ln x, x בחזקה 100 כפול ln x, ln x הוא יותר חלש, x הוא יותר חזק. אז באפס פונקציה לא קיימת, אבל היא שואפת לאפס. היא שואפת לאפס בגלל ה-x הזה, כי הוא חזק יותר מ-ln.
למשל במקרה הזה, x lan x חלקי lan x. אתם רואים שלן של x הוא נמצא במכנה. בא לנו אישר לצמצם את זה. מותר לצמצם, אף אחד לא אומר שלא. אבל תחום הגדרה אף אחד לא מבטל. lan x לא יכול להיות שווה ל-0. זה אומר ש-x לא יכול להיות שווה ל-1. אם הוא לא שווה ל-1, אני שמה לו חור כאן, וגם ב-0 עדיין נשאר חור. במקרה השלישי, x חלקי lan x. במקרה הזה, תשימו לב, שוב, ב-0 יש לנו חור, אבל ב-1 כרגע יש אסימפטוטה, כי אני לא יכולה לשים שום דבר. אם x שווה ל-1, למעשה אני מחלקת 1 ב-0. 1 חלקי 0 זה אין סוף. מקווה שהייתי ברורה, אני לא רואה אתכם, זה קצת קשה לי, אבל מקווה שהבנתם. אוקיי, הלאה. חשוב לזכור, גרף הפונקציה לא חותך את האסימפטוטה האנכית, אבל כן ייתכן שהוא יחתוך את האסימפטוטה האופקית, ואפילו מומלץ, לפני שאתה מציר את הגרף, לנסות להשוות את הגרף, את הפונקציה שלך, לאסימפטוטה האופקית. למשל, תראו, יש לי את הפונקציה כזאת, לקחתי אותה לדוגמה, האסימפטוטה שלה זה הקו הירוק הזה. בסדר? זה הקו הירוק הזה. זה אסימפטוטה של הפונקציה, כי האסימפטוטה האופקית, למעשה היא מראה רק התנהגות הפונקציה, באין סוף, ימינה, ימינה, שם, איפה שבאין סוף, היא בעצם מתקרבת ל-y שווה ל-0, לציר ה-x. הבעיה היחידה פה, שכאן הפונקציה הזאת, חותכת את זה פעם אחת בנקודה ש-x שווה ל-1. אוקיי? ב-0 זה עדיין חור. עוד משהו. שרטוט אסימפטוטות לא נכון, או שרטוט גרף מחוץ לתחום הגדרה, או שרטוט גרף, בקיצור, כל טעות בגרף לא מקבלים בכלל נקודות על הגרף. אין ניקוד חלקי. בפונקציה עם תחום מוגבל, יש להתייחס לקצה של התחום בעת רישום נקודת קיצון. כאילו, אתה אומר, כאן שני מקרים. זה אותה פונקציה בדיוק. זה אותן נקודות בדיוק, אבל התייחסות שונה. למשל, בצד הימין, כאן. אם אני מסתכלת על המינימום המוחלט בצד שמאל, נכון? מבחינת המוחלט או מקומי, או המוחלט, אבל מבחינת התחום, הוא מינימום, אבל הוא בקצה. ולעומת זאת, יש את זה באפס, למשל, גם מינימום, אבל הוא פנימי, הוא בתוך התחום. אבל המינימום הזה כאן, הוא בעצם מינימום מקומי, והוא גם פנימי. אם שואלים אתכם המוחלט, אתם עונים לפי זה, לפי הכי גבוה או הכי נמוך. אם שואלים אתכם לפי הקצוות, אתם עונים בקצה או בפנים. חשבון דיפרנציאלי, נמשיך. ברוב המקרים, סעיפים המשך, שאחרי השרטוט הם מתפסים על הסקת המסקנות מהסקיצה עצמה ולא נדרשים חישובים בכלל. אם אתם רואים שאתם ממש ממש מסתפחים בסעיפים האחרונים, סימן שאתם עושים משהו לא נכון. צריך לעצור ולחשוב. זה אמור להיות רק הסתכלות על הגרף והסקת מסקנות, לא חישובים. לרוב הסעיפים האחרונים הם סעיפי רק הבנה. אם מתקשים בהם, לא כדאי להתעכב. כאשר לפונקציה אין נקודת קיצון בתחום מסוים, חייבים לנמק, זה עלייה או ירידה, לא להגיד סתם, אלא נקודת קיצון וסיימנו מזה ולצייר. לא, צריך לבדוק באחת הנקודות אם הוא עולה או יורדת ולפי זה מחליטים. עוד משהו, בהוכחת זוגיות או אי-זוגיות של הפונקציה, אי אפשר להסתמך על הגרף בלבד. צריך להראות בדרך אלגברית או תוך הסתמכות על תכונות זוגיות או אי-זוגיות של הפונקציות מוכרות. למשל, הפונקציה בנויה על x בריבוע. אוקיי, למשל, e בחזקה x בריבוע. אני יודעת ש-x בריבוע זה פונקציה זוגית, אז גם e בחזקה x בריבוע זה פונקציה זוגית. לגבי סינוס x, אותו רעיון, אם יש לי סינוס x בתוך הפונקציה והכל בנוי על זה, אז כנראה שכל פונקציה היא זוגית. רק להזכיר, הפונקציה הזוגית, אם אנחנו מציבים במקום x מינוס x, ומקבלים בדיוק אותה הפונקציה אחרי הפישוטים. פונקציה אי-זוגית, אם לכל x בחום הזה מתקיים ש-f של x שווה למינוס f של x. איך זה מתבטא בגרף אנחנו יודעים, נכון? זוגית זה שקוף ביחס לציר y, אי-זוגית ביחס לראשית הצירים. אבל להסתמך על זה לפי עין אסור, צריך להסביר את זה כמו שצריך. אוקיי, לגבי טרנספורמציות של הפונקציות. תסתכלו, לא חשוב מה סוג הפונקציה, אם היא לוגריתמית או אם היא מעריכית או טריגונומטרית, זה ממש לא חשוב. יש לי פונקציה כלשהי, אוקיי?
אם אני רוצה, אם אני מקבלת F של X מינוס P, למעשה לקחתי P גדול מ-F שיהיה חד משמעי, זה אומר שאני בעצם מעבירה את הפונקציה P יחידות ימינה. אם כתוב לי X פלוס P, אני מעבירה P יחידות שמאלה. אם אני מוסיפה עכשיו את זה ל-P, לכל הפונקציה, לא ל-X, לא המשתנה, לפונקציה, זה בעצם הוספה ל-Y. הוספה ל-Y גורמת לעלייה של הפונקציה, ופה לירידה של הפונקציה. אני בטוחה שאתם יודעים את זה, אני רק ממקדת אתכם יותר, זה הכל. לגבי טרנספורמציות אחרות, לגבי מכפילה, אם אני כופלת K בפונקציה, אני בעצם כופלת ב-Y. אז אם כפלתי במספר שהוא גדול מ-1, אני בעצם מתחתי אנכי, PK, למשל פי 2 או פי 3. אם בין 0, בין 0 ל-1, אז זה מתיחה. סליחה, פה זה מתיחה ופה זה קיבוץ אנכי, PK, נכון. ואם K שווה למינוס 1, אז למעשה אנחנו עושים שיקוף ביחס לציר ה-X. כל Y מקבל את הערך נגדי. אם אנחנו, בפתרון בעיות עם פרמטרים, לא ניתן להשתמש בהצבת מספר במקום פרמטרים. למשל, עוד פעם לא כתבתי כאן, זה נפל פשוט פה. למשל, יש לך פונקציה, משהו עם פרמטרים, ואתה החלטת לשים פי שווה ל-2 ולפתור את זה. אסור לעשות כזה דבר. יותר מזה, שאם בטעות, מה שנקרא, פתאום באמת זה יוצא שפי שווה ל-2 אחרי פתרון, ואתה קלעת בול ממש ממש במקרה, כותבים לך חשד להעתקה. אין כזה דבר, כתבו בפרמטר, פותרים בפרמטר. אם בפונקציית מנה, תכפילו את הפונקציה במכנה וקיבלת ללא מכנה, משהו קל יותר, אין נקודות על כל השאלה. כי חושבים שזה נעשה בכוונה כדי להקל על הפונקציה. כל טעות רצינית בנגזרת גורמת להפסקת, לבדוק הסיב, וברוב המקרים, אז זה בעצם גורם להפסד של כמעט כל השאלה, כי כל מה שקשור לנגזרת נופל. עוד לגבי נגזרת, בשלב הגזירה הוא חשוב ביותר כדי להתעכב עליו כמה שצריך. כמה שצריך זמן, רק לבדוק את הנגזרת 10 פעמים, כי אם היא לא נכונה, הכל הלך. בפונקציות מנה ושורש דיברנו, כשגוזרים פונקציות מנה, לא לשכוח לכתוב את המכנה בריבוע. זה מאוד חשוב וזה גם משפיע אחר כך על בדיקת הסימנים של הנגזרת. בפונקציה מורכבת, כשגוזרים פונקציה מורכבת צריך להכפיל בנגזרת של פונקציה פנימית. אם זה לא נעשה, זה נחשב כטעות גסה, הדין אותו דין. למעשה מורידים את כל הסעיף שכולל את הנגזרת וכל הסעיפים שקשורים לנגזרת. אם טעות גסה בנגזרת, מקבלים רק מה שהיה לפני הנגזרת. לגבי סקיצה, איך עושים סקיצה? יש לרכז כל ממצאים בחקירה לפני שניגשים לשרטוט הסקיצה. בשרטוט חובה להתייחס לכל הממצאים, לתחום ההגדרה, לנקודת חיתוך עם הצירים, ולא פחות חשוב, להיעדר נקודות חיתוך, לתחומי עלייה, תחומי ירידה, לאסימפטוט האופקית, כמובן לנקודת קיצון. כל מה שקיבלת בסעיפים הקודמים, הכל צריך לשים במערכת. בשרטוט גרף של הפונקציה, שתחום ההגדרה שלה אינו רציף, יש להקפיד לשרטט ענף של גרף הפונקציה בכל חלק בתחום. אם, תראו, אם למשל פונקציה מחולקת לשלושה חלקים, בשני חלקים אתה שרטטת, בחלק לא, איבדת את כל הנקודות על הגרף. אין יותר. אוקיי, כדאי לסמן בשרטוט כל הנקודות החשובות עם השיעורים. למשל, לכתוב מינימום 1-3, מקסימום, לא יודע, 2-4. ממש לכתוב. על כל טעות שבשרטוט, לרוב בכלל לא מקבלים נקודות על הגרף. רציתי להראות לכם שתי טעויות רציניות שחוזרות על עצמם כל הזמן. אתם רואים כאן את הגרף הזה, שהוא איכשהו חוזר על עצמו, נכון? שהוא חוזר על עצמו, זה יוצא של X מסוים, יש שתי Y, אז זה כבר לא פונקציה. אם בבירור רואים כזה דבר, אוקיי? גם אם זה יהיה ככה שמיירתי ולא חשוב, ישר אין לך יותר נקודות על גרפים. או שאתה עשית ככה, היו לך שני חלקים לצייר, ואתה ציירת רק בחלק אחד. גם לא תקבל שום גרף. לגבי בעיות ערך קיצון, השלבים אנחנו יודעים, מה שכן, אתם יכולים לקבל את זה בתור רק את הפונקציה הלוגריתמית או מעריכית, פשוט יכול להיות ניסוח שדומה לערך קיצון, אז עוד פעם אנחנו בוחרים
מה יהיה גודל ששווה לקחת בתור X? כל הגדלים האחרים לבטא באמצעות ה-X, לבנות את הפונקציות מטרה, טעות גסה בבניית פונקציות מטרה, מפסיקים לבדוק את השאלה. צריך לקבוע תחום הגדרה לפני הפונקציה, למשל, אם זה קורה בתוך מלבן, או שזה קורה רק ברביעי הראשון, X גדול מ-0, כל זה צריך לקחת בחשבון. ולמעשה אנחנו מחפשים המינימום, המקסימום מוחלט, נכון? אז אם יש קצוות, חייבים להתייחס לזה. ואחרי שפתרנו הכל, תמיד כדאי לחזור להתחלה ולקרוא עוד פעם את השאלה ולהבין, אנחנו מצאנו מה שנדרש, או שמצאתי למשל את הצלע ולא מצאתי את השטח או משהו כזה. לענות את השאלה. כדאי לזכור שכל חזקה של מספר E היא בהכרח מספר חיובי, כי E זה בעצם 282 בערך. חשוב לזכור, כפונקציה לוגריתמית, הביטוי שבתוך הלוג חייב מוכרח להיות חיובי. זה מאוד חשוב בבניית תחום הגדרה של הפונקציה. בהוכחת זוגיות או אי-זוגיות של הפונקציה, לא ניתן להסתמך על גרף בלבד. ראיתי וככה נראה לי. לא, צריך לבדוק. צריך להסיף ולראות. בחקירת פונקציה טריגונומטרית, כדאי לזכור שעשויות להתקבל נקודות קיצון בתחום ולא בטוח שאין מאפסות את הנגזרת. אז צריך לכן לבדוק אותם, וברוב המקרים הקצוות צריך להכניס בתור, בתשובה. וכמובן, בפונקציה אנחנו עובדים ברדיאנים, לא במעלות. לא לשכוח להעביר לרדיאנים. חשוב לזכור את הפתרונות למשוואות טריגונומטריות בסיסיות. למשל, סינוס X שווה לסינוס אלפא. אז X, או שזה אלפא, עם התוספות של, של מחזוריות, או שפאי מינוס אלפא. קוסינוס אלפא או מינוס אלפא, גם כן עם התוספות של מחזוריות. אם סינוס X שווה ל-1, אז זה פאי חלקי 2 פלוס 2 פאי K. אם סינוס שווה ל-0, זה פאי K. אם סינוס X שווה למינוס 1, זה 3 פאי חלקי 2 פלוס 2 פאי K. ענה לקוסינוסים. הדברים האלה כדאי פשוט לזכור. מי ששולט היטב במעגל יחידה יכול לא לזכור, אבל מניסיון ממש לא רבים אוהבים את המעגל יחידה לצערי הרב. לגבי אינטגרלים זה חלק מאוד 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 חשוב, אני מבקשת הקשבה מלאה, כי זה הכי הרבה בעיות בזה. קודם כל, כדי לסמן בצבע את גבולות השטח המבוקש, זה עוזר מאוד בזיהוי השטח בשרטוט. אם מבקשים לחשב שטח אחד, שלמשל בין פונקציה לצירה X ולצירה Y, ואתם במקום זה עושים משהו אחר, אתם בכלל לא מקבלים כלום. כלום, אין על מה לתת. ואם אתה מסמן פונקציה בכחול וצירה X באדום וזה בזה, אתה פשוט רואה איזה צבעים צריכים להגביל את הפונקציה, וזה עוזר לך לבחור את הפונקציה הנכון, את השטח הנכון. לגבי טעות בזיהוי השטח, מה שאמרתי, פשוט לא מקבלים כלום. אולי מציאת פונקציה קדומה זה גם לא בטוח. עוד משהו, הרבה מקרים יש לנו שאנחנו רואים בבדיקת מבחני בגרות, שתלמידים פותרים, מציעים את השטח, הוא יוצא שלילי. אז בלי לחשוב 10 פעמים, שמים ערך מוחלט, בזה סיימנו. חברים, זו טעות גסה. אם בונים אינטגרל נכון, אתם לא יכולים להגיע לשטח הלא נורמלי הזה. זה לא יכול להיות. מה זה הדרך הנכונה לעשות כזה דבר? הנה, תסתכלו. למשל, אני צריכה לחשב את השטח המקווקף פה. אני מחפשת קודם כל גבולות השטח מפינת ציר ה-X. הוא מתחיל ב-A, מסתיים ב-B. עכשיו אני מחפשת מה מגביל אותו מפינת מלמעלה ומלמעלה. אם תרצו, זה תקרה ורצפה. אוקיי? מלמעלה זה פונקציה F של X, ובדרך כלל יש את המשוואה שלה. מלמטה זה פונקציה אחרת, קראתי לה G של X. אני בכוונה עשיתי את זה בצבעים, למה? באינטגרלי משפט המפתח זה למעלה מינוס למטה. כשאני כותבת את האינטגרל שמודד את השטח, אני כותבת ככה, למעלה, אתם רואים את ה-B, ולמטה זה A. פה, בתוך הפונקציה, אני כותבת למעלה, זה F של X, מינוס למטה, למטה זה G של X. בשאר העבודה זה להציף את הפונקציות נכון, אם למשל G של X זה לא סתם X בריבוע, אלא איזה חיבור חיסור של משהו, לשים בתוך הסוגריים, לא לשכוח לפתוח יפה את הסוגריים לפני האינטגרציה, ורק אחר כך לעשות את זה. אם אתה עושה הכל נכון, אתה בחיים לא תקבל תשובה להגיונית. 0 ושטח קיים, או מינוס ושטח קיים.
וזה ששמים את הערך המוחלט על תשובה השגויה, זה לא פלסטר שמרפא את הפצעים, ממש לא. זה ציח שמנסה להסיר את החוסר ידע, ומורים שבודקים בגרות, צ'יק צ'אק מזהים את זה, ואתם מקבלים אפס על הכל, וחבל מאוד. נבחן שקיבל שטח שלילי, ורשם ערך מוחלט רק על תוצאה הסופית, יקבל נקודות רק עבור מציאת הפונקציה הקדומה. אוקיי? קיבלת ערך שלילי, שמת ערך המוחלט, זאת אומרת שאתה לא יודע לבנות את האינטגרל. אז נותנים לך רק על הקדומה אם היא נכונה. אבל אם אתה השארת תוצאת השטח עם מספר שלילי, לא שמת אפילו ערך מוחלט, אז בכלל לא תקבל נקודות על זה. כאילו, מבינים שילד לא מבין ששטח לא יכול להיות שלילי, זה לא הגיוני פשוט. אז אומרים, זה חוסר הבנה ממש בסיסית. אם קיבלת שטח שלילי, תבדוק. דבר ראשון, אם בנית אינטגרל נכון, כמו שראיתי לכם לפני רגע, אם מצאת פונקציה קדומה בצורה נכונה, אם הצבת גבולות בצורה נכונה, ואם חישבת נכון, אלה ארבעה מקומות ששם יושבת הטעות. צריך לבדוק. עוד משהו, לגבי חישוב אינטגרל, לא תתקבל תשובה סופית ללא רישום פונקציה קדומה בהצבת הגבולות. לרוב זה גורם לחשד להעתקה. אני יודעת שיש מחשבונים היום, שאתה רק כותב, אתה מכניס לשם את התבנית של הפונקציה, מכניס לשם את הגבולות, וזה נותן לך ישר את התשובה של אינטגרל. זה לבדיקה בלבד. אתה חייב להראות את הפונקציה הקדומה, אחרת חשד להעתקה עם כל מה שמשתמע מזה. לגבי טעות גסה במציאות הפונקציה הקדומה, היא גורמת לאי קבלת נקודות על סעיף ועל סעיפים הנובעים ממה שלמשל רשום, ממה שקשור שם. חשוב לזכור, להוסיף את הסיומת dx בסיום האינטגרל בכל שלבים שבהם טרם בוצעה האינטגרציה, אחרת אתה תקבל 5%, הקנס של 5%. אם בפעם אחת אתה פספסת בסדר, אבל אם זה בכל פעם שאתה כותב אינטגרל אתה לא כותב dx, אז מבינים שזה חוסר ידע, מורידים פעם אחת 5%. גם אם אתה צריך לעשות לא שטח, אלא סתם אינטגרל של הפונקציה, לא לשכוח להוסיף את הקבועה של האינטגרציה, נכון? פלוס C. עוד משהו, לאחר שביצעת אינטגרל, כדי להיות בטוח שעשית את זה נכון, תגזור את התשובה ותראה מה שקיבלת, זה מה שכתוב בתור פונקציה, בתור אינטגרל או לא. אם זה כן, עשית נכון. אם לא, אז זה לא נכון. תבדוק עוד פעם מה מפריע לך. בחישוב שטח מורכב. כאשר נחלק שטח לחלקים ונחשב כל אחד מהם בנפרד, נקפיד להגדיר בבירור כיצד חילקנו. למשל, אני רואה שמשהו שם משתבש באחת הנקודות, התקרה שם, הפונקציה העליונה, כאילו נשברה. מ-1 ל-2 זה פונקציה אחת, מ-2 והלאה זה פונקציה אחרת. אז אני עושה בנקודה הזאת ופשוט מעבירה קו מאוד יפה וברור שמחלק את השטח. כותבת S1, כותבת S2 ומחברת אותם בסוף. נזכור כי חישובי השטח במערכת הצירים הם ביחידות, אבל זה דווקא לא כל כך חשוב. בזה אני למעשה סיימתי, אין לי יותר הצעות. אם אתם רוצים לשאול שאלות, אני מוכנה לפתוח עכשיו את המצב של פוקוס, ומי שיש לו שאלה יכול לשאול. מתאים לנו? אוקיי, אני פותחת מצב של פוקוס, איפה זה? הנה. אוקיי, אז כל מי שרוצה לשאול, בבקשה, אתם יכולים לפתוח את המצלמה ולשאול אותי, ואני עונה לכם. כן, יש למישהו שאלה? חברים, אני שומעת. בחלק של האינטגרל... כן. אמרת משהו על יש שטח עליון של האינטגרל ושטח תחתון של האינטגרל בפונקציה. לא, לא, לא אמרתי רגע, לא אמרתי שטח, אמרתי פונקציה שמגבילה את השטח מלמעלה ופונקציה אחרת שמגבילה את השטח מלמטה. זה מה שאמרתי. אוקיי, אז אני עושה אינטגרל של הדוגמה פונקציה fx ואז מינוס gx ואני פותרת את זה ככה פשוט, כן? כן, כן, זה מה שאת עושה. וזה מביא לי בעצם את השטח המלא שלהם ביחד. כן, כן, זה עושה לך שטח בין פונקציה f של x לפונקציה g של x. סבבה, תודה. ככה צריך להיות, כן. אפשר לשאול שאלה? כן, כמובן. כן, כן. כמה, אם אני לא רושם יחידות מידה כמו סנטימטרים וסמ"ק בשאלה של הטריגו, זה מוריד הרבה אחוז?
כמה שאני יודעת שלפחות ככה התייעצתי ואמרו לי שדווקא הפעם זה מוריד ממש 5% או משהו כזה. שזה לא הרבה. אבל כדאי לך לכתוב, גם 5% זה הרבה, נכון? לא, כן, ברור. כן, כן, אבל אם לא כתבת זה לא קריטי. אני מקווה שתבין אותי, כי זה קצת מסובך להסביר את זה ככה, אבל במשולש שהבסיס שלו משולש גם. הוא ישר, כאילו משולש ישר, שכל הצלעות שוות. רגע, רגע, לא הבנתי. משולש ישר זווית אתה מתכוון? לפירמידה, סליחה, לפירמידה שהבסיס שלה משולש ישר שווה צלעות. כן. אוקיי, והבסיס הוא משולש ישר שווה צלעות? איך אני מוצא, את ה... איך אני אקרא? את האלכסון. כאילו, יש את האלכסון שבדרך כלל חוצה את ה... של הבסיס, רגע, אתה מדבר על פירמידה, נכון? שבבסיס של המלבן, נכון? לא, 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 לא מלבן. משולש ישר זווית. משולש ישר זווית, איפה יש אלכסון במשולש ישר זווית? זה לא בדיוק אלכסון, אבל זה סוג של גובה. אם אני רוצה למצוא את הקו, אם אני רגע, מעביר שנייה, קו... בוא, רגע, רגע, חכה, רגע, בוא נעשה... אוי, רגע, שנייה, חכה. אני אעשה עכשיו, שיתוף מסך, אוקיי? ואני אנסה, אני לא יכולה לצייר, יש פה בעיה, אני לא יכולה לצייר. אוי, רציתי לצייר, רגע, אני יכולה לצייר, אבל זה לא יפה. רוצה לנסות להסביר לי עוד פעם? רגע, איך אני מציירת פה? שנייה, אני מנסה לצייר פה, צבע לקחתי, שחור, כן. אתה מדבר על פירמידה, אתם רואים את המסך, הכל בסדר? הכל בסדר, רואים. יופי, אתה מדבר על פירמידה? כן, פירמידה כן. משולש שווה צלעות. משולש שווה צלעות בבסיס, אוקיי. פשוט אין לי הנוטט, אני לא יכולה לצייר, אני מצטערת. אז יצא לא הכי יפה, ככה. אוקיי, מה, מה אתה רוצה למצוא פה? כשאת מורידה גובה מ-C לנקודה, יש O, יש את ה-O. מ-S לפה, נכון? כן. הורדתי. עכשיו, כן. אוקיי, ואז... בדרך כלל... בדרך כלל במרובע, פשוט הייתי מעביר אלכסון, ואז הייתי יכול לעשות משפט. אוקיי, אני חושבת שאני יודעת מה אני יכולה להגיד לך, תקשיב. ה-O זה מרכז המעגל החוסם, נכון? כן. נכון? אתה מדבר משולש ABC שהוא שווה צלעות. כן. נכון? אם הבנתי נכון. כן, כן, כן. שווה צלעות. זה אומר שה-O הזה, זה גם, זה בעצם למעשה, זה מפגש... תיכונים, רק בגלל שהוא שווה צלעות. כי תיכון זה גם, מנח אמצעי. מה? רגע, רגע. זה... תיכון חוצה זווית וחוצה צלע? מי? תיכון חוצה זווית וחוצה צלע? כן, בשווה צלעות כן. הנה, אם אתה עושה שווה צלעות, הוא כל כך יפה ומושלם, הוא לא סתם משוכלל, נכון? זה מה שקורה לו. אוקיי, אז רגע, נגיד אני מוריד... נגיד עכשיו עושה תיכון מ-B לאמצע של AC. נכון, לאמצע של AB. לזה התכוונת, נכון? זה לא משנה, זה או C, או A ואו B שווה, אחת לשני. אז פשוט מה שיוצא לך פה, אם אני מציירת כאן עכשיו המשולש של הבסיס, בסדר? אני שמתי C, שמתי B, שמתי A, אז אם אתה מוריד עכשיו גובה, הוא גם תיכון. והוא גם תיכון וגם גובה. אז הוא יוצא שהוא חוצה זווית, שהוא גם ענך אמצעי, נכון? ו-O שלך היא בעצם נקודת מפגש תיכונים, אז זה יוצא ש-CO חלקי OD זה יחס 2:1. אז רגע, שנייה. אז אם אני רוצה למצוא את OC, אני פשוט צריך למצוא את S, אני פשוט צריך למצוא את C, או, C זה יוצא לך שתי שליש של CD, נכון? שתי שליש של CD? לא חצי מ-CD? נכון? כן, ואיך אתה עושה CD? אתה לוקח פשוט את החצי ממשולש, נכון? נניח A, C, D, נניח שיש לך צלע A, ופה זה 60 מעלות, נכון? אז איך אתה יודע CD, מה אתה עושה? CD זה A כפול סינוס 60 מעלות, נכון? כן, סבבה. ואתה מוסיף את זה לפה, ויש לך OC. רגע, עוד פעם, עוד פעם, אני קצת... אתה לוקח את... אתה יודע שזה כאילו שתי איקס לאיקס, נכון? זה משפט כזה בגיאומטריה. נקודת מפגש התיכונים, מחלק כל תיכון ביחס 2:1, החל מצלע, החל מקודקוד, נכון? אוקיי. ואז זה יוצא לך שאם זה שתי איקס וזה איקס,
אז ביחס, ה-CO זה שתי שליש של כל הגובה הזה, נכון? אוקיי. הבנת? כי CO זה שתי X ו-CD זה 3X, נכון? אוקיי, נראה לי שהבנתי, אבל ככה זה תמיד. כן, ואז אתה אומר, אז אם אני אמצא CD, נכון? אז אני יכול להסתדר, אני יכול למצוא את ה-CO, אני אקח שתי שליש ממנו. רגע, אבל שנייה, אז מה החלטת שכאילו OC זה שתי X ו... OD זה X, למה לא הפוך? לא, כי זה משפט בגיאומטריה, מה שעשית שנה שעברה. שנה שעברה היה קורונה, אז לא למדת. הבנתי אותך. אוקיי, אז זה משפט בגיאומטריה שאומר, נקודת מפגש תיכונים בכל משולש, מחלקת כל תיכון ביחס 2 ל-1, החל מהקודקוד. הנה, זה נקודת מפגש התיכונים, ה-O, נכון? אז יחס 2 ל-1 החל מהקודקוד, החלק מ-C ל-O גדול פי 2 מחלק מ-O ל-D. זה המשפט אומר. אז זה לא משנה כל בגיאומטריה. כך. מה לא משנה? זה לא משנה, זה יכול להיות שגם D-O יהיה שתי X ו-O-C יהיה X? לא, החל מהקודקוד. חשוב שזה יהיה החל מהקודקוד. הבנתי. החלק הגדול הוא קרוב לקודקוד. סבבה, תודה רבה. סליחה על ההפרעה. בבקשה. אם יש עוד שאלות? נראה לי שאנחנו נסיים את המפגש, ואם מישהו רוצה להישאר לעוד שאלה, אז אפשר. אבל אנחנו נגיד שלום לכל מי שהשתתף. בהצלחה ממש בבחינה. כן, בהצלחה בבחינה. לא לבעל, הכל יהיה בסדר. תודה רבה. ההקלטה תעלה לאתר קמפוס אורץ, היום או מחר, אני מקווה, וגם המצגת. תודה רבה. תודה לכם, כל טוב. יש עוד שאלה קטנה. אפשר עוד שאלה? כן, קטנה, נו, בסדר. כן, כבר דקה. מה רציתי לשאול? לא יודעת. איזה בסה? תחום חיובי ושלילי בפונקציה. אני מבקשים, אם אני דבר אצלי יש הזקה, אז אני אפרד מכם כרגע. אוקיי. מה אנחנו מדברים? הפונקציה חיובית ושלילית, ואחר כך מה אמרת? זה לא מה שהם שאלו אותי, הם שאלו אותי מתי F של פונקציה גדול מ-0, והנגזרת של הפונקציה גם גדולה, קטנה מ-0, משהו כזה הם שאלו. רגע, אז אתה מחפש חלק של גרף הפונקציה, שהפונקציה מעל צירה X כחיובית, אבל היא בירידה כנגזרת קטנה מ-0, בו זמנית. כן, זה מה שהם ביקשו בסעיף האחרון, ולא הבנתי מה הם אמרתי. כן, זה מה שהם רוצים, רק תסתכל באיזה תחום זה מתקיים, x בין 1 ל-2 או משהו כזה. מה אני צריך לעשות? מה אני צריך, כאילו... אתה צריך לראות או להגיד מתי זה קורה. אתה פשוט צריך להגיד מתי זה קורה. למשל, אתה מחפש תחום כזה. רגע, שנייה, אני אקח את הדיו, לפני שאפרת הורגת אותנו, אנחנו חורשים קצת. כי חייבת לסיים, היא סוגרת את זה. למשל, יש לך פונקציה כזאת, בסדר? אתה אומר ש-F כפול F' קטן מ-0, נכון? מתי זה יכול להיות? שזה פלוס מינוס או מינוס פלוס? אוקיי. הבנת? פלוס מינוס זה אומר שהפונקציה גדולה מ-0, אבל היא יורדת. אז רגע, אני אקח כאן צבע אחר. אז אתה מחפש משהו, יורד, אז זה פה. פה היא יורדת וגדולה מ-0, נכון? נכון. החלק הזה. והחלק השני שאני מחפשת, בואו ניקח צבע אחר, נניח, לא יודעת, ירוק, אני מחפשת שפונקציה דווקא במינוס, אבל בעלייה. אז זה יכול להיות גם פה וגם פה. אז כל מה שנשאר לך לעשות, זה לכתוב, נניח, אני לא יודעת, נניח כאן 1, כאן 2, כאן 3, כאן 4, כאן 5, כאן זרקתי. אתם פשוט תוכלים לדעת מתי הפונקציה עולה, אבל היא מתחת לציר ה-X? כן, אז אתה כותב x קטן מ-1, x בין 2 ל-3, x בין 4 ל-5. סבבה, תודה רבה. בסדר? שיהיה לך בהצלחה. להתראות, כל טוב.